אני אומן צעיר שרק רוצה לצייר. חבל שאין לי חברים לצייר איתם. הו שלום, האם אתם גם אומנים אשר רוצים לצייר? אני אוהב לפסל בחמר. אני התחלתי לנגן ולפסנתר לפני יומיים. איזה יופי, אז הווה נציירה. שלום, אני אראל סקאט. אראל, נו, תעשה טובה, כמה פעמים אני צריך להגיד לך לא להיכנס באמצע הסרטונים? יאללה, יאללה, לך, לך, לך מכאן. אוי לא, הפו-פו, זה הפו-פו! אורי, כשרשמת את זה לבוט, לא היית צריך לרשום פעמיים הניקושי יו-יו, פעם אחת. מוכנים לעוד ציור מאוד גרוע. לעוד יצירת אומנות, אתה מתכוון. צודק אורי, אם תגיד את זה שלוש פעמים זה יהיה נכון. בן לדן. תפרחת. אבו מאזן. פאק. אימון. אימון. כולם רואים את סתיו פה? כולם רואים את סתיו פה. כן. יופי. זהו. מה? קוקסינל. אוי נו, איזה מילים משומשות. אתה נאה ביותר. הבן אדם הזה ראה דברים. זה אבא שלך כאילו? לא. עומר, מה? רציתי להוסיף לזה טיפה עניין. יש לי מילה. מה? יש! עומר יאבד זו. אתה לא צריך לצייר, עומרי. מה, אחי, מה? ברור. איש. אדם. What the fuck? אורי, ואתה אמרת שאתה השתפרת בלצייר? מה? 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 שקט. שקט, אה. מה? מה? אתה דפוק? כי הוא מקשיב, הוא לא שומע כלום. מה הקשר? למה יש לו סימני שאלה מסביב לראש? וואה. סקווידוויד? אוי לא, אני לא יודע לצייר. מה? מה? איזה שיניים האלה? סתיו צייר ברור. אני מנסה. מה? סתיו, אני לא מאמין שככה ציירת אותו. אני קרוב? לא ממש. אני יודע מה זה, הורים של משהו. אני אוהב את הצ'אט, אבא אורי, אבא שלו, אבא שלי, אבא שלו, אבא, אמא שלי. מה? די, התחלתם את זה כבר. אוי, יש שני מתחיל. למה? בן שפירו. What the fuck? אז ראיתי שאני מעלה של מי... טעים לך? טעים לך? אני לא אוכל אבל... אני לא שומע, אורי, טעים לך? זה הופך את החוויה הקולינרית שלך למענה יותר? פאק, אני מקבל חרא אופציות, שיט! גרוע... די, די! מניאק... סתיו, תפסיק להשליך את הביטחון העצמי הנמוך שלך עליי. מה? מה, סליחה? למה יש לך חץ עליי? מה זה אמור להיות? אפס טמבל, סתום את הפה, עומרי. או, איזה יופי. כל הכבוד, סב, בואו נצחק, בואו כולנו, בואו, כל הכבוד. תודה. הנה, אני אעשה לכם לבבות קטנים, אני אוהב אתכם. שם פופל? זה פועל. שם פועל. עשי מלא מלא שליפ שלופים. מה? לא, זה לא לגרוף. מלא מלא שליפ. ויש לו גם... זה בן דוד של לגרוף, אחי.
זה המשחק הזה עם הדיסקית? שכחתי את הרגליים שלו. אוקיי, אוקיי. או, התחלנו מעיגול מושלם. טלפון. אוף, זה לא טלפון. איך אתם רושמים כל כך מהר? אנחנו מהירים. מדברת. אוי לא. שנייה, אני צייר שולחן כמו אורי. סקווידוויד זה אתה? אני שונא את השולחן הזה. אף אחד לא יודע לצייר שולחן. סבבה, עכשיו יש לנו ציור של מישהו מסניף קוק מהשולחן, אבל מי זה? מה? סופר מריו? לא יודע. מריו מתמשל? מה, למי יש כוכב על הפאקים? אוי! אוי לא. עגבנייה. אני אוהב שזה פאקינג עגבנייה וידעתם כולכם מה המילה. אובמה 28. לא מצחיק. אני לא מאמין. אני לא מאמין. מה הסיכויים שזה היה זה, אה? אפס. או מיי גאד. אוקיי. ויש פה עוד אנשים. ואז הם גם... כל עוד בלב... זה שרוב בצעירים. כל עוד בלב הפנימה. מה? אני אגיד לכם את האמת, אני לא חשבתי שאף אחד יצליח לנחש את זה עם הגוש פלסטלינה של מגן דוד שציירתי. מי זה אמור להיות אבל? מי זה הבן אדם הנאה והחסון הזה? נראה לי אני יודע מי זה. לא, זה לא פיטר גריפין. איך זה לא פיטר גריפין? אולי זה כן. אני יודע מי זה. אתה ציירת אותו מצוין. אוקיי, הגיע הזמן לבחון את הכישורים שלי כאומן. אני לא חושב שציירתי אותו ממש טוב, אבל נתמודד עם זה. הנה הידיים והרגליים שלו. זה דמות שאנחנו מכירים. זה לא דמות. והנה היד שלי מלטפת אותו. אוי, יפה. זה חמור. כלב טוב. בטח שמלטף אותו, תראה איזה חמוד. הוא כועס, הוא כועס. זה גרגמל. זה לא גרגמל, אבל תנסו. אני שונא נורדוסים. ועכשיו, אוי פאק, אוי פאק. הוא כזה, איי איי פאק. זה לא ון גוך. זה יותר פשוט, תחשבו יותר לוקלי. יותר לוקלי? כן. איך קוראים לבחור שמציע את הכנסים? הוא רשע. מה? באמת? אתם באמת לא מצליחים? איך חושבים את זה? איך לעזאזל לא ניחשתם את זה? חשבתי על ון גוך, הוא חתך את האוזן שלו, תראה מה רשמתי, ביי אוזן, אין אוזן, בלי אוזן, בלי אוזן. אני יודע מה זה. למה אני יודע מה זה? איך אני יודע מה זה מהאוטיזם הזה, אורי? אני גם לא יודע איך הבנתי. רציני, כל כך מהר. אלי, אני צריך הרבה זמן לצייר את זה. אוקיי, ניתן לך זמן. למה? למה אתה מתחיל ישר ככה? למה אני חייב לראות את הכיעור הזה על המסך שלי? ימי! סטופ, וואט דה פאק! יפורי! סטופ, זה הדבר הכי מקולל שראיתי כל השנה. למה? אוקיי, זה הציור האחרון ואני אנסה להשקיע ממש, אוקיי? זה מישהו עם שרירים. פאקינג. או, זה באפט בוי. מה? רק לפי הסנטר, אחי. היי, לואיס. או, סתיו, ניצחת. אתה יודע במה אתה זוכה? במה? בלינץ' כולם על סתיו! אוי, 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 אוי
תדמיין שאתה יותר אוהב את זה, אוקיי? מה זה? מה הקשר? הבנתי. לא הבנתי.